אלישה! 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 אבל אתה לא יודע מה קרה לי. בעלי מת עליי, ועכשיו יש לי 2 בנים שהנושה בא ולוקח לי אותם לעבדים. שמעו מה הוא אמר לי. מה יש לך בבית? מה יש לי בבית? יש לי קירות דולפים. חסר בהם כזה ערובה. ו2 ילדים חייבים כל היום יושבים עם אמא לאכול, מה יש לאכול, מה יש לאכול, מה לאכול? אין מה לאכול! פנינה, תני לנו פה איזה ניגון נוגה. תודה. נזכרתי, נכון. יש לי אסוך. איפה האסוך שלי? אסוך שמן. הוא אמר לי, לכי, קחי את האסוך. תבקשי מכל השכנות שלך שלא התקמצנו עלייך, שיביאו לך כלים. כלים. וגרי את הדלת, שאף אחד לא יתבונן, ותמלא. תמצקי. אלישה אומר, אני עושה. ילד אחד הלך לשכנה, הביא את כל הכלים. הילד השני הלך לשכנה השנייה, השלישית והרביעית. טור של כלים מפה עד דמשק. ואני מוצקת. הדלת סגורה חברים. ומוצקת. נגמר לי למצוק. מה נעשה עכשיו עם כל השמן שיש פה? תראו כמה שמן. הלכתי שוב פעם לאלישה. אלישה! יש לי מלא שמן, מה אני אעשה עם השמן הזה? כמה אני יכולה להחזיק אותו אצלי בבית? אז מה הוא אומר לי? גם אני, אתה יודע, בתוך לחץ לא חשבתי אפילו סנטים קדימה. תמכרי! מכרתי. לפעמים, כשיש לך כבר ישועה ביד, אתה כבר לא יודע מה לעשות איתה. אמר לי, תמכרי מהכסף הזה, את מתפרנסת עד ועד בכלל. עד היום אני מתפרנסת מהכסף הזה. זה הסיפור של האסוך שלי. שיהיה לכם גם כן אסוך, וניפגש בהפטרה הבאה.